המקסימום שאני זוכרת של שהייה בתוך ממד זה היה 2 שכבר גם הבאנו קצת מים ועשינו צחוקים ואפילו עשינו סרטונים, אתם זוכרים? יש לי את הסרטונים עדיין, שעשינו סרטונים בתוך הממד. גם אני? כן. וזה היה ברור יוצאים, מחר תזרח השמש, הולכים לעבודה, זה יעבור, זה כאילו סתם. ניסו לבית ספר, שגרה. זה התחיל בשבת ב6:30 בבוקר עם האפליקציה שעשתה לי רעשים באוזן. הערתי את תום. לא, התעוררתי מהצפצופים האלה של האפליקציה. אתה זוכר יותר טוב ממני. וישר גררתי מזרון שיש לנו בפרוזדור לתוך הממד, ופעם לא התעורר כולו, לא מבין מה קורה, ואומר לנו תירגעו, זה רק רעמים. כן, חשבתי שזה רעמים. כן, זה רק רעמים, והוא הולך לחלון כאילו מחפש גשם. אז אמרתי לו בספרדית, רעמים בתחת שלי. איך שנכנסנו לממד, התחילו לעבור הודעות בקבוצת וואטסאפ הפנימית של הקיבוץ, והראש צוות חירום יישובי שלנו אילן כתב אני מבקש מכולם להיכנס למרחבים המוגנים, ואז התחילו להגיע הודעות מאנשים בקיבוץ ששומעים אנשים מדברים בערבית ונכנסים להם לבתים ודופקים להם על החלונות של הממ"ד. ועוד לא הבנו שיש חדירה בשלב הזה, זה כאילו מההודעות, פשוט עוד לא יצאה הודעה רשמית כאילו יש חדירה, להסתגר, עוד לא יצא. זאת הייתה רק ההתחלה. אחת מהנשים בקיבוץ כתבה שהיא מתחננת שמישהו ילך, לא, שדביר נרצח, דביר זה הגרוש שלה. אבא שלי. שניהם גרים בקיבוץ, כל אחד בבית שלו. בשכונה שלנו. כן. שדביר נרצח, וגם סתיו בת הזוג שלו. ושדריה ולוי, שדריה בת כיתה שלי ודידה. ולוי הוא בכיתה ג'. נשארו לבד. ושהיא מתחננת שמישהו ילך להיות איתם, לשמור עליהם. ואני שם קוראת את זה, איתם בממ"ד. ואני מבינה שאני לא יודעת אם אנחנו נצא משם. והמחשבה שעוברת לי בראש זה שהם לא ימותו לפניי. כי אני לא אוכל לעשות את זה. ושאני צריכה לעשות כל מה שאני יכולה כדי שנצא מזה בחיים. אני הולכת לספר משהו עכשיו שאתם לא יודעים. אוקיי. אבל כשהבנתי שלפי הקבוצות הוואטסאפ שהמחבלים לא נמצאים בשכונה שלנו, הרשיתי לעצמי לשבת על הרצפה. וכשהבנתי שהם מתקרבים קמתי עוד פעם והחזקתי את הקרש הזה, ואני רואה אותם שלושתם שהפחד מכריע אותם והם נרדמים. וככה 12 שעות. שאחרי 10 שעות הבנתי מהקבוצות של אצלנו בשכונה, מההודעות בקבוצה, ואז הכלבים התחילו לנבוח. שקירה הייתה איתנו בממ"ד וקרמבו לא הסכים להיכנס לממ"ד. שקירה וקרמבו זה הכלבים. וכשהם התחילו לנבוח בצורה שהם נובחים בדרך כלל כשמישהו דופק בדלת, אז הבנתי שזה הרגע שלי להיות גיבורה. אני זוכרת את עצמי ואני מסתכלת על פרקי האצבעות שלי והם לבנים וכולי מזיעה, ולא מהמאמץ, מהפחד, כאילו הרגשתי כאילו אני עוברת מקלחת. היית ממש חיוורת, אני זוכרת שהסתכלתי עליך שישת והיית כאילו לבנה פשוט. והם לא נכנסו.
ואם עד אותו רגע אהבתי את הכלבים מאוד. אז מהיום אין שום דבר שהם יכולים לעשות שיוציא אותם מהלב שלי, כי אני יודעת שהם הצילו את החיים שלנו.